לא אמרת שאת רוצה לעבור בסנטר? בטח שעה בסנטר עכשיו. נו, ומה את חושבת שיהיה מחר יותר טוב? את יכולה גם לנסוע מהיום. תעברי בקניון במבשרת, בטוח פחות שעה שם. נראה לך שאני נוסע שם גם עוד לילה אקסטרה, גם ככה אחר כזה בא לי רע. למה ככה, נתי? זה זמן טוב, רק שתדעי לך, את יכולה לפתוח דף חדש עם ההורים שלך, שערי שמיים פתוחים. אני סבבה עם ההורים שלי. לא נשמע שאת סבבה עם ההורים שלך. אם את ככה לא רוצה לנסוע, אז כנראה שאת לא סבבה. סתם, מתרגשים כל הזמן, ואבא שלי בוכה. נכון, נתי, כי אבא שלך מתרגש. וזאת המשפחה שלך. מה יש לך? כלום. כלום, מה זה כלום. פשוט חושב שזה יהיה ממש נחמד מצידך, אם תיסעי כבר מהיום. כי אולי אמא שלך צריכה עזרה. ולחוגגים לניסו יום הולדת. אני חוגג לניסו יום הולדת, נתי. אני חוגג לבן זוג שלי יום הולדת. והייתי ממש רוצה לדעת מה התוכניות שלך. לא, נתי. ממש לא. את לא מתחילה עם זה עוד פעם. את לא תגרמי לי להרגיש חרא בגלל שאני רוצה להעביר ערב אינטימי עם הבן זוג שלי כזוג. לא, אני... ממש לא, נתי, זה לא פייר. סליחה, אני משולטת בזה, נו. לא, אבל סבבה, אני מבינה, אני אפנה לכם את הבית. גם יעשה לך טוב, וגם להורים שלך. זו תקופה חשובה. שערי שמיים פתוחים, נתי. This that puts a kiss to bed. I got millions, I got